איזה יום משוגע, ארז, איזה יום משוגע. אני פשוט לא רגוע. תן לי רגע לשים לך משהו שירגיע אותך. זה נראה לך מרגיע, זה פשוט על הפנים. אז שנייה, אני אשים לך משהו אחר שירגיע אותך. את יודעת אני מהכפר, השלוחה הכי טובה ביפר, תמיד דואג להוסיף מהדס, וחבר שלי אומר אתה אוכל טרס, מכין נספק כפר שומר, בלילה לא חושב על מחר, אתה לא בקר, 215 עזב עכשיו, לא אכפת לי מטיפש, חושב שהוא אש, אני רק מחכה שיהיה ערב, ארז אמר מטווחים ורוצים נשקים יערינו מ6 עד 10, למדתי הרבה חכמולוגון מלא עוד מאז הראשון בספטמבר, לא משנה מה קורה, מקווה שאתה קולט שאתה חייב לקבל את זה שאני מהכפר, בגלל כיבוש את ידה לב אחד, עבור חקלאות הלכה לי היד, בגלל שאכפתי לא אמרתי נמאס לי כי אני הכפר, הסכמתי לכל התנדבות שנפץ התאבתם בעוד 4, 3, 2, 1 אני מקדיש לשורה מהשיר סיום שלי וואלה הסטנדרט טורבו פרומקס לקחתי אותה לג'ונקס לא רוצה טוסט ולא שותה סודה לא חוזר לטווח אחרי כיבוש עשיתי יומות אני עושה מה שהכי חשוב היה מטורף אז בא לי שוב דיאטה נגמרה כפרה שוב שף לסופה בפרצוף ביץ' ממי את יודעת אני מהכפר השלוחה הכי טובה ביפר תמיד דואג להוסיף מהדס וחבר שלי אומר אתה אוכל טרס מכין נספק כפר שומר בלילה לא חושב על מחר אתה לא בקר 215 עזב עכשיו אני היחיד שעושה מה שאני אומר ואומר מה אני חושב אני ריל שיט ביץ' או שיט נופי ותגידו להם לקרוא יותר הם חשבו חכמים נשרפו הספרים הלו בן ששרים מגלנגנג לא שם פס השוחס כן קש צועק את גיבור ישראל בשביל פיים פותחים אליה ונכון אתה צודק מזל שבסוף יש תקציב לחובק 2.5 אני לא מתמוטט אורות התשובה בעל פה מצטט דוגרי עושה פה כלים אמיתי המטבח לא נקי גאחדות עצבני אם הוא תופס אותי לא מטאטא מתאפד בשיעור עדיף לא להתקרב ביץ' זה כפרניק אמיתי התחלתי בו דתי והפכתי חילוני ממי את יודעת מה הדיל הם מנסים להכשיל לא עומד במבחן אני לא במצב להוציא אותם דחש אבל וואלה נשבע היא נתנה לי סיבה מישהו אמר גרינות תפאזה הוא ענה אינני בכל סכנה אתה רואה אותי כזה יואו חודשיים מעוטף ממי את יודעת אני מהכפר השלוחה הכי טובה ביפר תמיד דואג להוסיף מהדס וחבר שלי אומר אתה אוכל טרס מכין נספק כפר שומר בלילה לא חושב על מחר אתה לא בקו 215 עזב עכשיו ערב טוב מחזור כ"ג, תקשיבו טוב. לחפש מישהו שיעלה איתי צפונה, כן. זה דחוף ללבנון.